מה הם הנימים אם לא שתיקה תמיד נוסעים איתם לארץ מקדם מופן הגשר הוא חבר לעוד קשרים אותם אתה עובר לשם מה הם המילים אם לא שתיקה תמיד נוסעים איתם לארץ רחוקה מקדם נופל הגשר הוא חבר לעוד קשרים אותם אתה עובר לשם מה הם הקשרים אם לא עכשיו עכשיו ועוד עכשיו וזמן רכשיו על מקוותיו מה הם הקשרים אם לא עכשיו עכשיו ועוד עכשיו וזמן רכשיו על מקוותיו מהו הסיפור בילקותך מעט מחר, מעט היום, וילדותך אני ממית, אפר ויעלום זה מתפורר, וזה מבריק פתאום באור מה הן המילים אם לא לזכור אתמול ועוד אתמול הזמן שיעבור איתך מה הן המילים אם לא לזכור תמיד הולכת לפניך שתיקתך